תרגום לעברית. כוכבית, כוכבית המטריקס, כוכבית, כוכבית. המטריקס היא מטאפורה למציאות שנוצרה באופן מלאכותי, וכאשר אנו מביטים על החברה של היום, שהיא מציאות המבוססת על חוקים, מדידות, מסחר וכו', בניגוד לבסיסים האינסטינקטיביים של מקלט ציד, דליקות, התרבות, אנו יכולים לראות את העולם המודרני כתחבולה שהוא. במיוחד כאשר מבינים מקרוב שהבסיסים האינסטינקטיביים הללו עדיין מהווים את הדלק במנוע החברה, אך שכבה מלאכותית הונחה מעליהם כדי לאפשר שליטה גדולה יותר. בסרט מתגלה כי האנשים שמחוברים למטריקס אינם אלא סוללות המשמשות לענת היצירה המלאכותית הגדולה, והמטאפורה הזו נכונה גם כאשר מביטים על החברה של היום ומבינים שהיא פועלת בזכות השתתפותם מרצון של אלו המשועבדים לה, וברגע שאחת מאותן סוללות חלקי עבדים נחלשת, היא נזרקת במהירות ומוחלפת באחרת חדשה. הסולות מזינות את המוח, אך אין להן את נקודת המבט של המוח ששולט במטריקס, ולכן הן מתקיימות בתוך נקודת מבט מוגבלת מאוד, בדיוק כמו האנשים קצרי הראייה שאנו פוגשים כל הזמן, ובגלל שהחזון חלקי ההבנה שלהם כה מוגבלת, הם אינם מסוגלים לתפוס את גודל ותכלית המטריקס. וכאן הדברים הופכים לבעייתיים עבור המוסרנים הדוגמטיים שרואים במטריקס רע. כל המערכות מבוססות על קלט ופלט. אכילה והפרשה, מין ולידה, למידה והוראה, זריעה וקציר, עבודה ותגמול, וכן הלאה. אפשר להביט בתמונה היפה שלהם אוהבת המניקה את תינוקה, ולאחר שניגבת את הדמעה הרגשית מעיניך, אפשר לראות את האם כעבד חלקי סולה המזינה רחפן נוסף שיוצב לשירות המטריקס, ולהבין שהסצנה שלפניך אינה טובה או רעה, אלא פשוט הכרחית כדי לשמור על פעולת המערכת. אלו שנמצאים מחוץ למערכת מתקיימים בפחד מתמיד ובמאבק עם העולם הטבעי, במאבק בלתי פוסק לשרוד מול אלמנטים, הצמא, הרעב, החיות, החרקים, המחלות, החיידקים והביולוגיה, לעולם אינם נרגעים באמת ואינם נהנים, לעולם אינם עוסקים בפילוסופיה ובמחשבה גבוהה, לעולם אינם מתרחבים מעבר לקיום החייתי הבסיסי שלהם, תמיד משועממים מהשגרה של חייהם המעונים. אלו שתורמים בתוך המערכת חיים בשפע מתמיד, עם סך כל הידע והניסיון האנושי בהישג יד. נהנים היתרונות של מזנון בלתי מוגבל של קשרים חסרי דאגה שנמצאים במרחק החלקה אחת ימינה. מתענגים על המזון והעידון שנוצרו בידי אומנים מכל רחבי העולם, המובאים עד לפתח ביתם. עוסקים בעיסוקים ולימודים מספקים. חיים, לומדים, עובדים, קונים, סועדים וחוגגים בתשתיות מפוארות שאינן מושפעות מהאקלים שבחוץ. לעולם אינם משתעמים כי בידור בלתי מוגבל ובלתי מוגבל מכל סוג של תענוג, פיתוי, העשרה ועיוות נמצא במרחק קליק או שיחה אחת. כעת אתה מביט בהשוואה הזו, ולפתע רואה הצבא זה מול זה שמוכרת לך מאוד. ההשוואה בין חיים באושר בממלכה החדשה, לבין מאבק לשרוד בחושך החיצון. לפתע תפיסתך את המטריקס, והמיקומים של טוב ורע שניתנו בסרט, מתהפכים, ואתה חושב. האם זה היה המטרה מלכתחילה? האם המטריקס וסרטים אחרים שנלחמים נגד המערכת הם מסנן שנועד לגרום לאנשים חתרניים לחשוף את עצמם ולדחות את הממלכה החדשה? אם זו השאלה שאתה מתחיל לשאול, אז השאלה הבאה צריכה להיות. האם החברה יכולה אי פעם להיות גן עדן אוטופי עם נוצרים שיפוטיים, שמאלנים נגד תרבותיים, אנרכיסטים ניהיליסטים, רדיקלים של אינטרסים מיוחדים ואתאיסטים מיליטנטיים כשכנים שלי? אלו הם האנשים שהופכים לגיבורים בבידור נגד סדר עולמי חדש ונגד המערכת, ולכן אנשים שמזדהים איתם נמשכים לדרך חשיבה זו ומצטרפים יחד כדי להפיל את המטריקס שהם רואים כיום מתוך נקודת מבט מוגבלת מאוד. לסיכום, המטריקס הוא מאוד אמיתי, והוא טוב מאוד עבור אלו שהם מתוחכמים, ואלו ששואפים להיות יותר מסתם חיות פשוטות בשדה. לעומת זאת, המטריקס הוא רע מאוד עבור אלו שנדחים המחשבה לתרום לשיפור החברה ובכך לשפר את עצמם. אבל המטריקס של היום דומה מאוד לתוכנית מחשב שהוצגה בסרט, בכך שהתוכנית כיום אינה מושלמת כי היא מלאה בקוד מושחת, ולכן כאשר האנשים הרעים וההשחתות החברתיות יוסרו סוף סוף על ידי אדון רייר, המערכת תושלם.